שלום וחודש טוב לכולם, אנחנו מתחילים היום את חודש ניסן, מזל טלה, חודש חדש, אבל בעצם אנחנו מבינים שהלוח המקראי מתחיל מחודש ניסן, זהו החודש הראשון, כך זה מופיע בתנ״ך, החודש הראשון אפילו לא תמיד נותנים לו שם, חודש ניסן זה מתחיל רק אחרי בית שני, רק בתקופת בית שני התחילו לקרוא לחודש חודש ניסן. המסורת אומרת שזה ניתן, זה היה תורה שבעל פה, אבל זה לא מופיע במקרא, בתנ״ך. ואנחנו היום ננסה להבין את המהות של חודש ניסן ומה אנחנו אמורים לעשות בזמן הזה עם כל הבלגן שיש בעולם ובארץ וכמה שזה קשור לחודש ניסן. אז בואו נתחיל. קודם כל, כאשר אנחנו קוראים בפרשת בו, שזה שמות י"ב, פסוק ב', החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ולמדנו, אומר הזוהר, בורא עולם אומר, קידוש החודש שלי הוא, אבל אני נותן אותו לכם. מעין מיקור חוץ, אני נותן לכם את הכוח, ולמה זה כל כך חשוב להבין? כי אנחנו צריכים להבין בעצם את המהפכה העצומה שהייתה ביציאת מצרים, בעיקר במכת בכורות שמתחילה עם החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון הוא לכם לחודשי השנה. בכל העולם, האמונה הרווחת בכל הדתות שהיו, שהכוכבים הם מעל האדם, והם מכתיבים לאדם, והגורל של האדם מוכתב מלמעלה, ואין האדם יכול להילחם בגורלו. אם אנחנו הולכים לטרגדיה היוונית, היא מלאה בסיפורים על אנשים שניסו להילחם בגורלם, וכמה רב אמר היה גורלם, מכיוון שהם ניסו להילחם בגורל שלהם. כלומר, אין סיכוי, אל תנסה להילחם בגורל, כי אתה מתחת למזלות. ברגע שבורא עולם עושה מיקור חוץ ונותן לנו את הכוח ואת הסמכות לעם ישראל, את הכוח ואת הסמכות לקדש את החודש, לברך את החודש, בעצם הוא נותן לנו את הכוח לעלות מעל המזל. גם פרעה אומר למשה, אני לא מבין למה אתם רוצים לצאת בחודש הזה, ראו כי רעה נגד פניכם. אתם יוצאים בחודש ניסן במזל תלה, תחת השליטה של כוכב מאדים, שהוא קורא לו רעה, זה כוכב שמבשר רעות. אבל פה המסר הגדול, שבעצם כאשר אנחנו מקבלים את החירות שלנו במעמד הר סיני, וזה מתחיל במכת בכורות, חג הפסח, חג החירות, אנחנו בעצם מקבלים את המעמד של להיות שותפים עם הבורא בבריאה. לנו יש כוח לקחת אחריות על מה שקורה לנו, לקחת אחריות על מה שקורה מסביבנו, לקחת אחריות על מה שקורה בכל העולם, ולנו יש את הכוח הזה. ולכן החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון הוא לכם, פעמיים כתוב לכם, מכיוון שאנחנו פה מקבלים את הכוח להיות מעל המזל, וזה אומר יש לנו עכשיו את היכולת לשלוט במזל האישי הפרטי שלנו וגם הכללי, ואם בן אדם אומר מה לעשות זה המזל שלי, תשובה לא נכונה, יש מה לעשות ובואו נראה מה צריך לעשות. ואיך זה עובד? קודם כל, מלמד אותנו הבני שכר, מה זה אותיות לכם, החודש זה לכם, פעמיים לכם, אלו הם אותיות מלך. מלך זה אומר שלטון, מלך זה אומר כוח, מלך זה אומר אחריות ושליטה. ולכן, זה מזכיר לנו משהו מעניין, שמופיע בהרבה מדרשים, מלך זה ראשי תיבות של מוח לב כבד. כלומר, כאשר האדם הוא מלך, כאשר האדם הוא שולט, מתי האדם שולט על גורלו? כאשר המוח בא קודם אחריו הלב ואחריו הכבד. המוח, כאשר, מתי המוח שולט על הלב ועל הכבד? ועל כך למדנו כמה וכמה פעמים בכמה מקומות, כאשר האדם ממוקד מטרה בחזון שלו, בערכים שלו,
שבעצם באנו לעולם הזה כדי לתקן. נבראנו בעולם כדי להיות כלי של השפע האלוקי, רצינו להיות בורא שותפי בבריאה, ולכן היה הצמצום, ולכן כל המציאות שבתוכה אנחנו נמצאים, אנחנו פה כדי להיות כלי של השפע, ולהיות שותפים של בורא עולם בהשלמתה של הבריאה, כי אם אנחנו נבראנו בצלם אלוקים, זה אומר שאנחנו לא מסוגלים לקבל מתנות חינם ללא בושה. ולכן, כל זמן שאנחנו מאמנים את עצמנו יומיומית, על ידי לימוד תורה, ומדיטציה, ותפילה, ולכן, ויש לנו את היכולת לדבוק בחזון, שזה בעצם האדם שאני רוצה להיות, המקום שבו אני רוצה להיות, ולכן אני יכול להשליט על כל הרגשות שלי, ועל כל הכעסים שלי, ועל כל התאוות שלי, והרצונות שלי, אני יכול להשליט את החזון הזה, שבעצם אני נועדתי להיות שותף בבריאה, ואני אמור להיות האדם עם הערכים, ועם החזון של בעצם מי שנברא בצלם, אז, ואנחנו יודעים טוב מאוד, שכאשר האדם מצליח לחזק ולשלוט את החזון שלו, את הערכים שלו, את ההשראה שלו באמצעות המוח, זה מרגיע את הלב וגם מנקה את הכבד. לעומת זה, כאשר הרגשות של הלב גוברים, והם מתחילים להרעיש, זה מבלבל את המוח אם הלב בא קודם, ואם הלב בא קודם, אז זה לא מלך, זה למח. וזה מישהו כבר ביש מזל, מה שנקרא. ואם האדם, הכעסים שלו שולטים בו, והכעסים מושבם בכבד, הכעסים, כל המחשבות הרעילות, שזה הכבד, אז ראשי תיבות נהיה כלום. וזה בן אדם שהוא כלום ושום דבר, בן אדם שהכעסים שולטים בו, הוא לא שווה לשום דבר, אי אפשר לעבוד איתו, אי אפשר לצפות ממנו שום דבר. אבל מה שמיוחד פה, שהאות על פי ספר יצירה, האות שבראה את חודש ניסן, האות ששולטת בחודש ניסן, זה האות ה'. והאות ה', בחוכמת הקבלה, זוהי האות של ספירת מלכות. מלך, מלכות, שלטון. כלומר, יש פה בחודש ניסן, זה הזמן שלנו לשלוט על ההי, לשלוט על הכלי, לשלוט על המלכות, כי אם אני שולט על הכלי בדרך של מלך, מוח לב כבד, לכם, אם אני לוקח את זה לשליטה, אני מסוגל לשלוט על המזל שלי לכל השנה. איך אנחנו רואים את זה? שלומדים בכתבי הארי על הכוונות של ליל הסדר. ושם הארי מפרט שהמצה בליל הסדר היא כנגד האות ה'. אבל יש שלוש מצות בליל הסדר. בשולחן הסדר על הקערה יש שלוש מצות. והארי מלמד אותנו לכוון, הם שלוש מצות שבאות מאותה קופסה. יכול להיות מאותו תנור במאפייה של המצות. אבל מה שהארי מלמד אותנו זה לכוון שהמצה העליונה, שהיא כנגד ספירת חוכמה, קו ימין, כנגד הכהן, היא בעצם צריך להסתכל עליה כה' שמצוירת, ד' שבתוכה י'. והמצה האמצעית, שאותה בוצעים, זוהי המצה השנייה, היא כנגד ספירת בינה, קו שמאל, לוי. ואם זה לוי, זה כותב, זה ה' שכתובה בצורה של ד' וו'. והמצה התחתונה, קו אמצעי, ישראל, שזה כתוב בצורה של שלושה ווים. וו, חי. כלומר, המרכז הערב של ליל הסדר זה השליטה על ההי.
ולמשל, כאשר ה-ה, החלק שהוא מסמן קו שמאל, יש את השלב בליל הסדר שנקרא יח"צ, ששוברים את המצה האמצעית, שוברים את ה-ה לדלת וו'. את הדלת מכניסים בחזרה לקערה, למקום באמצע, ואת הו' מחביאים בתור האפיקומן. אבל פה כל הסיפור של ליל הסדר זה מה, מתי אדם יכול להגיע לחירות שהוא שולט על ה-ה, שהוא שולט על הרצון, שהוא שולט על הדחפים והתאוות והחשקים שלו, רק אז שיש לו את המשמעת העצמית הזאת, והיכולת של איפכא ואיתקפיא, כדברי התניא, לקחת את הרצון ולהפוך אותו מרצון אגואיסטי לרצון לקבל על מנת לתת, ולכפות אותו להיות חיובי ולשרת את החזון שלי, אז אני יכול בעצם לעשות הכל. אני יכול לשלוט בכל מה שקורה בחיים שלי, שיהיה לטובה, לברכה ובשפע. ואיך אנחנו רואים את התוצאה? מזל תלה, נכון? במילה מזל תלה, במילה תלה, יש את האות ה'. עכשיו, תלה בגימטריה זה דם. תלה בגימטריה זה דם. שאנחנו יודעים שחודש ניסן יש בו עניין של שפיכות דמים, ראו כי רע נגד פניכם, זה מה שפרעה הזהיר את משה רבנו. כי שולט בו כוכב מאדים שהוא כוכב של דם ומלחמות. אבל ברגע ששלטתי על ה-ה, נשאר לי עכשיו טל. וטל זה 3 פעמים 13, אהבה. טל זה השם אחד, זה גם יוד קי וו במילוי אלפים, יוד קי וו במילוי אלפים, ולכן למחרת בבוקר, ליל הסדר למחרת בבוקר, אומרים את ברכת הטל, שבזה בעצם פותח את השפע לשנה הבאה, שפע מבחינת שפע כלכלי, שפע של ברכות וכן הלאה וכן הלאה. אז אחרי ששלטתי בה', אז עכשיו אני יכול לבודד את ה-39, את הטל, שזה השם אחד בגימטריה, והתחברתי לצינור השפע. אז בעצם, אנחנו מבינים שיש פה כוח עצום של גאולה, גם אישית וגם פרטית, וגם כללית. כללית, התלמוד מסכת ראש השנה, דף י' עמוד א', אומר, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. כלומר, אלה שאומרים בחודש ניסן, פסח, תבוא הגאולה, הם לא אומרים לא נכון, רק שהם לא יודעים באיזה שנה. בניסן יגאלו, בניסן עתידים להיגאל. וכמה שיותר מהר יותר טוב, צריך על זה להתפלל כל הזמן. בהגדה עצמה אנחנו קוראים, רבן גמליאל היה אומר, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כלומר, יש פה את הגאולה האישית, ובעצם אני לא חייב לחכות שיבוא המשיח ויציל את כל עם ישראל ואת כל העולם מצרתו. אני יכול לצאת ממצרים, מהמקום של המיצר הצר, עכשיו בפסח הזה. כל דור ודור, כל פסח ופסח, יש לי את הפטרה האישית, הפרטית שלי, לצאת ממצרים. איך אני יוצא ממצרים? כאשר אני שולט על ה-ה. וכאשר אני שולט על ה-ה, לא מדכא את ה-ה, אלא שולט על ה-ה, אז בעצם אני משליט את החזון של המטרה, שהמטרה שלנו להיות, כמו שאמרתי, כלי של בורא עולם, לקבל את השפע, להתמלא בשפע, להיות שמח ומאושר, זו היא המטרה מספר אחת של הבריאה, ואין עוד בלתה. אני עכשיו, קשה לי לקבל את השפע בחינם, אז אני רוצה לברוא את זה ביחד עם בורא עולם, ולכן יש גוף, כמו שהרי הקדוש אומר, אין תיקון אלא בגוף, אבל הזמן שבו אנחנו צריכים להתרכז בשליטה העצמית הזאת, זה דווקא בחודש ניסן, שהוא ראש לחודשים. הרי אנחנו יודעים למה, מה זה ראש? שליטה. אם אני שולט בראש, אני שולט על כל יתר העברים. אם אני שולט בניסן, אני שולט על כל המלחמות של כל השנה. לכן השלה הקדוש, שחי לפני כמה מאות שנים, כתב שבראש חודש ניסן, בחודש ניסן כולו, יש לכל ימי החודש קדושת ראש חודש, כי בעצם הוא ראש לכל החודשים.
מה שקורה בניסן קובע לכל השנה כולה. בעיקר מה שקורה בליל הסדר. הרי מה מלחמות עושות? אי סדר. והרב צבי הירש מירי מינוב אומר, חודש זה הוא הראש לכל מיני התחדשות, המעוטדים לבוא, ויש ביד האדם לזכות אז לעוז ותעצומות הנפש. אנחנו יודעים שהכוח של מזל תלה, זה כוח של התחדשות. אם זה ראש לחודשים, אז זה כוח מיוחד של התחדשות, ושנותן כוח לכל השנה, שזה אומר עוז ותעצומות הנפש, מזל תלה למשל, הם חלוצים, הם קופצים בראש, יש בהם תעצומות נפש ללכת ולנסות מה שאף אחד לא ניסה. ופה אנחנו צריכים לקבל את הכוח הזה בחודש הזה, שיוכל תמיד, אני מוסיף מדברי הרבי מירי מינוב, שיוכל תמיד להתחזק ולהתחיל את עבודתו מחדש. הרי כולנו יודעים, התחלנו וניסינו לעבוד על מידה מסוימת, לעבוד על מערכות יחסים מסוימות, ונכשלנו, וצריכים תעצומות נפש ואומץ עצומים כדי להתחדש ולהתחיל עוד פעם את העבודה מחדש. שבע יפול צדיק וקם, נפלת תקום, ואל יתפתה ליצרו, על יצר הרע, שמרמה אותו, שכבר אין לו תקנה חס ושלום. מה אומר לנו יצר הרע? למה לנסות? ניסיתי כל כך הרבה פעמים, אין תקנה. בחודש הזה יש סגולה לנסות ולקבל את הכוח של התחדשות לכל השנה כולה. בואו ניכנס עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, לסגולות שיש למזל תלה. אז אם אנחנו הולכים לפי חוכמת הקבלה, אז אנחנו רואים שיש תבניות שבעצם התבניות האלה יושבות ומופיעות בכל החלקים של הבריאה, ואנחנו רואים שארבעת עונות השנה, אביב, קיץ, סתיו וחורף, מקבילות לארבע אותיות שם יוד, קי, וו, קי, והן גם מקבילות לארבע היסודות, הכוחות הבסיסיים של הבריאה. אז אם אני עכשיו רוצה להבין מזל מסוים, אני צריך רק לבדוק את המיקום שלו בתוך הטבלה הזאת. מזל תלה הוא הראשון בחודש האביב, אז קודם כל אני מסתכל על האביב, אני רואה שזה יוד חוכמה. יוד חוכמה, אור דה חוכמה, כולם בחוכמה עשית, יש, זה אנרגיה של אש, זה אנרגיה מרוכזת, הכוח של יסוד האש, שזה מסמל אנרגיה וכוח. לכן שלושת המזלות, תלה, שור ותאומים, הם מאוד אנרגטיים, מלאים בכוח ומאוד פעילים באופן טבעי, במצב נורמלי. גם תלה, גם שור וגם תאומים, הם לא שוקטים על השמרים, הם מזלות עם המון אנרגיה של עשייה. עכשיו, כלומר, כי הכוח הפנימי שלהם זה אש. עכשיו, יש חלוקה גם של ימין, שמאל ואמצע בכל עונה, ופה אנחנו רואים שתלה זה קו ימין. כלומר, ימין של האביב, ימין זה מים, ומים זה חסד. ומי ששם לב, בני מזל תלה, הם, יש בהם דחף מאוד חזק לנתינה, לעשות טוב, לעשות טובות לזולת, ובעיקר בגלל האנרגיה העצומה שיש להם, הם לא כל כך אוהבים לישון. אם אתה צריך טובה מחבר באמצע הלילה, קרוב לוודאי, אם יש לך חבר מזל תלה, קרוב לוודאי שהוא לא ישן, והוא בשמחה עצומה, יצא באמצע הלילה, אפילו בגשם, לבוא לעזור לך אם נתקעת על הכביש. אם אתה צריך סטארט-אפ, גיליתי הרבה פעמים, לפני שיש כמה בני מזל תלה, קשה להרים איזה סטארט-אפ, מכיוון שהם אלה שבאים אנרגיה עצומה לעזור, ולא אכפת להם לעשות את מה שאף אחד לא עשה, אין להם שום בעיה עם זה, להפך, מאוד מרתק אותם לעשות משהו שאף אחד לא עשה, או לפרוץ גבולות שאף אחד לא פרץ קודם לכן. ואם אנחנו שמים לב, אז זה היה צד ימין, ולכן במזל תלה יש באיזשהו מקום איזה צד רך, ונותן שאם לומדים למצוא את זה, אפשר להוציא מזה הרבה. ומבחינת האסטרולוגיה הקונבנציונלית, יש גם חלוקה נוספת של יסודות, ולפי זה תלה ומזל אש.
שהיא חלוקה גם לפי חוכמת הקבלה, זה לא סותר. מה זה נותן לנו? שמזל טלה הוא פעמיים אש ופעם אחת מים. האש היא מאוד דומיננטית, ולכן גם אנחנו רואים אצל מזל אש, מזל טלה את האש בתנועה בלתי פוסקת, בעשייה בלתי פוסקת, הם קשה לה, הם לא ישנים, הם לא צריכים לישון, פחדים להפסיד שיקרה משהו וכן הלאה, ואני לא יש שם מאוד מאוד אנרגיה של אש, מאוד מאוד יצירתי, כי אש זה סמל של יצירתיות, ועשייה בלתי פוסקת. מה הבעיה? שאצל מזל טלה, בגלל הפעמיים אש הזה, כי אש זה גם קו שמאל, וקו שמאל זה אומר אני, וגם צריך להבין שמזל טלה הוא הראשון, גימטרי 44 שזה דם, יש פה איזה, וגם אם מסתכלים על על הטלה עצמו, שזה השם של המזל, זה, אלו הם סמלים של אגואיזם, של אנוכיות ילדותית, של אנוכיות ילדותית. נכון שאני חמוד וכולם אוהבים אותי, יש פה איזה סוג של תמימות ואגואיזם ילדותי, ולכן מאוד מאוד קשה להוציא את מזל טלה מהמקום הזה, וזה בדיוק התיקון, לשלוט בהי, לשלוט ברצון, ולשים במקום זה חזון. חזון רוחני אמיתי נעלה, שנותן השראה מספיק חזקה, ואז הטלה יכול להפוך את הרצונות האנוכיים הילדותיים שלו לרצונות אמיתיים של עשייה למען הזולת. לכן הרבה פעמים בני מזל טלה, כמו ילד, נורא נעלבים אם מתעלמים מהם, אם לא מעריכים, הרי כמו ילד קטן, כל פעם שהוא עושה משהו טוב למישהו, הוא צריך גם שגיד, איזה ילד טוב, איזה צדיק, איזה נהדר אתה, וכן הלאה וכן הלאה, אותו דבר מזל טלה, הם צריכים כל הזמן את המשוב החיובי הזה, ואם לא אומרים תודה ולא מעריכים, זה יכול מאוד מאוד לפגוע בהם, והתיקון של בני מזל טלה, וכל מי שמזל טלה דומיננטי אצלו במפה, זה שאתה נותן, אתה נותן כחלק מהחזון, כדי להתחבר, להתקרב בשיווי צורה, אל האור ולהיות כלי של נתינה. אתה לא נותן כדי להשתעבד לאנשים אחרים. כלומר, אם אני נותן כדי שאנשים יגידו לי, כמה אני צדיק וכמה אני מוכיר לך תודה וכן הלאה, זה סוג של עבודת אלילים, כי אני בעצם תולה את העושר שלי, ואם יעריכו את מה שעשיתי להם או לא יעריכו. ואז זה מכניס אותי לפסיכוזה לא נעימה, שכל הזמן הם שמו לב שאני נתתי, לא שמו לב שנתתי, הם יעריכו, יגידו תודה, לא יגידו תודה. זה דבר, אתה רוצה חג החירות, אתה רוצה להיות בן חורין, אתה לא יכול להיות כל הזמן במצב שאתה מצפה שאנשים יעריכו את מה שעשית. איך שאמר רבי עקיבא לרבי שמעון, כנראה בצעירותו היה לו איזה צד כזה, אומר לו, מספיק שאני ובורא העולם יודעים מי אתה. אתה לא צריך שאחרים יגידו לך, הם יגלו בהמשך. ככה גם מזל טלה, יש לך מנה אנרגיות עם כוונה טובה וכו', מספיק שאתה ובורא העולם יודעים, אתה לא צריך שכולם ידעו, אתה לא צריך לעשות יחסי ציבור כל הזמן לכמה נהדר אתה, כי זה יעלה לך המון אנרגיה, וזה יכול לגרום לך מצבים מאוד לא נעימים של תלותיות, ואתה פה רוצה להיות בן חורין. אז נמשיך הלאה. אז עכשיו אנחנו קצת מרחיבים את התמונה, יש לנו פה מזל טלה, אבל לא רק מזל טלה, מזל טלה יש פה עוד שותף, כי שולט עליו כוכב מאדים. וכוכב מאדים הוא כוכב המלחמות. מדוע כוכב המלחמות? כי האות שבראה אותו על פי ספר היצירה זה האות דלת. ודלת זה מלשון דלות. ואנחנו יודעים, היזהרו בבני עניים, אומרים חז"ל, כי מהם תצא חוכמה. מי שיש לו רעב, אנחנו יודעים שהצורך הוא אם כל המצאה, מי שיש לו רעב וחסר לו, ואנחנו רואים שהדלת זה היי, אבל שלקחו לה את היוד, חסר לה 10 ספירות של שפע, ולכן יש אמביציה, ולכן יש ערנות, שחסר לך, ואתה מודע לחוסר הזה, ואתה מונע תאווה וכוח לשלוט ולעשות ולהשיג, ולהגיע וכן הלאה וכן הלאה, זה מנוע עצום וזה כוכב מאדים. חוסר. מי יוצא למלחמות? מי שרעב וחסר לו.
מי שמלא ושמן ויש לו מכל טוב הארץ, לא יוצא למלחמות. למה? יש לו המון מה להפסיד. חוץ מזה, יש לו גם משחק גולף אחרי הצהריים. מתי הוא יוצא למלחמות? לכן, כוכב מאדים הוא כוכב, בעצם הוא כוכב של אמביציה, של שפטנות, שיש הרבה למזל תלה, ולנו בחודש הזה, זה יכול ממש לשמן את הגלגלים ולדחוף אותם ולמלא את המיכל דלק עם המון אמביציה שבאמת להתקיף, להילחם, כי זה מלחמה, להילחם במידות הרעות שלנו, להילחם סוף סוף בכל אותם דברים שמושכים אותנו למטה, ולחזק את השליטה שלנו בהי, החזון, החזון שלנו להיות בריאה רוחנית, שהיא בעצם כלי לשמש את האור והשפע של בורא עולם. עוד דבר, הרי חז"ל גם מלמדים מסכת שבת בגמרא, בתלמוד, שזה שאדם נולד תחת כוכב מאדים, יש בו עניין של שפיכות דמים, אין מה לעשות. אבל הוא יכול להיות רוצח, שכיר, הוא יכול להיות חייל מקצועי, הוא יכול להיות צייד, הוא יכול להיות גם שוחט, הוא יכול להיות גם מוהל, הוא יכול להיות גם מנתח. כלומר, שוב, בסופו של דבר, זה שאנחנו לוקחים את הדלת ואת ההי ושולטים בזה, אנחנו יכולים להפוך את זה למקום חיובי שמביא תועלת גם לסביבה וגם לאדם. צירוף האותיות של החודש, של שם השם, בואו נקרא קצת את אבני יששכר, הוא מתאר את זה יפה. הוא אומר, ידוע, וזה הוא קורא בפרי עץ חיים של הארי הקדוש, אבל זה לקוח באמת במקור מתיקוני זוהר, דף ת' עמוד ב'. ושם נאמר כך, שב-12 חודשי השנה שולטים 12 צירופי השם הוויה. והם בגימטריה 312. אם ניקח את שם השם, י' כ' ו' כ-26, כפול 12, 12 חודשים, זה יוצא 312. בגימטריה, חודש, בכתיב חסר, כמו שהתורה כותבת, חטא ד' שין, זה 312. והנה, יש, אם אני לוקח את שם, שם השם, יש באמת רק 12 צירופים אפשריים של ארבע האותיות האלה. כל צירוף מייצג, ביחד זה חודש, וזה בעצם 12 חודשי השנה, כל צירוף זה אחד, זה בעצם מסמל תדר של אחד מחודשי השנה. הצירוף הראשון של חודש ניסן, והוא כסדרה, בסדר, כלומר י' וה' ו' ועוד ה', כמו שאנחנו מכירים את השם הזה. זה מתאים רק לחודש ניסן. צירופים אחרים מתאימים ליתר חודשים. וגם התיקוני זוהר אומר לנו שהקוד של זה יוצא מפסוק, לכל אחד מהצירופים האלה יש פסוק בתנ״ך, שזה ראשי תיבות שלו או סופי תיבות שלו, שרומז על התוכן האמיתי של החודש הזה. ופה אומר לנו התיקוני זוהר, שזה בא מתהילים צדיק וב, פסוק י' א', ישמחו השמיים ותגל הארץ. ראשי תיבות, ישמחו השמיים ותגל הארץ, י' וה' וו' וה'. שזה כבר מראה שזה חודש של שמחה וגילה, השמיים והארץ מתחברים ושמחים. יש בו, זה חודש שכל כולו חג, ויש מדרשים שמסבירים, אנחנו קודם כל חוגגים את חנוכת המזבח, בשנה אחרי יציאת מצרים, ואז חנכו את המזבח באלף בניסן, ראש חודש ניסן, ובמשך 12 יום, כל יום בא נשיא והקריב את קורבנו, והשתתף בחנוכת המשכן, שאלו ימים של שמחה והערה וחגיגה, לדורי דורות. אחר כך, זאת חנוכת המזבח וכן הלאה, זה ביום ה-13, ביום ה-14 כבר שריפת חמץ, ובין ה-40 כבר קורבן הפסח, ליל הסדר, שבוע של חול המועד, שביעי של פסח, קריאת ים סוף, ואחרי כן,
אם עם ישראל נגאל בניסן, יש מדרש אגדה שאומר, המקדש ירד מן השמיים בחול המועד פסח. אי אפשר לחגוג את חנוכת המקדש, כי חוגגים פסח, לא מרבים שמחה בשמחה. מתי יחגגו? בשבעה ימים שאחרי הפסח. ואז בעצם כיסינו את כל הימים של החודש הזה, הם ימים של שמחה, ולכן הם ימים שלא אומרים תחנון, אין אבלות, לא אומרים מספדים, וכולי, כי זה חודש שצריך להיות בו שמחים. אבל הוא גם מוסיף, והנה שערי האותיות, חוץ האותיות השם, יש רמז. אם אנחנו לוקחים את ישמחו השמיים ותגיע לארץ, ומורידים את האותיות של היוד כיוו, כן? נקבל גימטריה, החודש הזה לכם, ראש חודשים, עם הניקוד. ולכן בראש חודש ניסן, מחר בבוקר, ראש חודש ניסן, במוסף של ראש חודש, ברוך אתה השם, מקדש ישראל ואנשי חודשים, צריך לכוון, ברוך אתה השם, על י' כ' ו' כ' וישמחו השמיים ותגיע לארץ, ועל הדלת והה', ולמשוך דרכם שפע, שתתקבל תפילתנו כל החודש. כך אומר בעצם הזוהר הקדוש. מה עוד אנחנו מבינים שיש פה? גם באנה בכוח, הפסוק השלישי באנה בכוח, נא גיבור דורשי ייחודיך כבבת שומרם, הוא פסוק ששולט הראשי תיבות שלו, נום ג' ד' י' כ' ש', פסוק הזה בעצם יש בו כוח, לפי תיקוני זוהר, לעורר ניסים, ניסים ונפלאות. והנה אנחנו יודעים, הנה חודש ניסן זה חודש של נס, חודש הנס. ומהו הנס האמיתי? שאדם נס ומתנוסס ומתעלם על היצר שלו, ושולט על ההי, ושולט על הכלי, שולט על המלכות, והוא מלך לכם, והוא מלך בעולם שלו ובחיים שלו. אז שומרים את האנה בכוח כל יום, בפסוק השלישי, שם אנחנו מכוונים במיוחד לשלוט על הדלת והה, לשלוט על המזל של החודש, ושימשך שפע של רוחניות וחיוביות. את זה אנחנו גם רואים בראשי תיבות, נון ג' ד' י' תבחין, יש פה שתי קבוצות, נון ג' ד' זה שם קדוש לשפע ופרנסה, בגימטריה זן, אותו מספר תיבות במזמור תהילים, השם רואי לא יחסר, מזמור לדודין, השם רואי לא יחסר, ויוד כבשין, שזה שם קדוש שיש בכוחו להילחם בשליליות ולחסל אותה, פנימית בעיקר. זה מביא אותנו עכשיו שוב לכוכב מאדים, אז מה כוכב מאדים, מה הוא נוסך, איזה כוח הוא מוסיף לחודש ניסן מזל תלה, הוא שולט קודם כל, כוכב מאדים שולט גם על תלה וגם על הקרב, שני מזלות מאוד לוחמניים, אז הוא אומר, התלה מחובר לגיהנום של אש, מדוע? כי מזל תלה הוא קל לכעוס, ושמכיסים אותו ואין לו שליטה עצמית, הוא מתפוצץ כמו חבית של בנזין. מה הבעיה? שחבית של בנזין מתפוצצת וזהו, נהיה שקט אחרי זה. התלק הוא לא כל כך נפגע מזה, רק אלה שמסביב. ואז הוא שואל, מה קרה? מה עשיתי? מה הבעיה שלכם? מה נפגעתם? זאת האש. ועל כך נאמר, עליו נאמר, נוח לכעוס, וקל, נוח לכעוס וקל לרצות. הוא גם מתרצה בקלות, כלומר זה עובר לו צ'יק צ'ק. כלומר, מי שרואה מזל תלה בהתפוצצות וכן הלאה, פשוט תתפוס מחסה לאיזה פינה, וזה יעבור לו. לא לקחת את זה ברצינות. הוא לא ממש, זה לא משהו מחזיק בלב. אבל אם מרגיזים את מזל הקרב, שזה גיהנום של שלג, אומר הזוהר, פה צריך מאוד להיזהר, כי זה, הנקמה פה מוגשת קרה. הוא שולח אותך לסיביר, להקפאה עמוקה, והנקמה יכולה להגיע מתי בדיוק שצריך. אז עם מזל הקרב לא משחקים. מזל תלה זה לא ממשיך, הוא לא נותר טינה, כמו שהקרב. ההשפעה של כוכב מאדים זה רעה ומוטיבציה, זה יזמות, חלוציות, יצירתיות, מלחמות ושפיכות דם.
זה השפעה, אוקיי? ובעצם אנחנו מבינים שזה קשור לכל הכוחות שבעולם, מכיוון שאם אני מבין שכאשר אנחנו בליל הסדר, שאמרנו סדר זה ההפך מאי סדר, ההפך ממלחמה. מלחמה זה כאוס, במלחמה יש הרוגים, במלחמה זה מאוד לא נעים ולא נוח, אתה מתחיל מלחמה, אתה לא יודע איך זה נגמר, וכמה זה יעלה לך. זה לא טיול, שחי, או זה לא כמו משחק שחמט, שחי שהורידו לך את כל החיילים וכן הלאה, וזה, ואז מחזירים את כל ה, את כל ה, את כל הכלים של המשחק לקופסה. לא, לא, פה במלחמה יש הרבה, יש קורבנות ויש דברים שאי אפשר להחזיר לקופסה. חוזרים בארון. זה לא פשוט. המלחמות של כל השנה נקבעות בחודש ניסן, ראש לחודשים. בראש השנה יכתבון ביום צום כיפור יחתמון מלחיים, מלמוות וכו' וכו', אבל המלחמות נקבעות בניסן. ולכן המלחמה הגדולה שלנו בניסן זה לשלוט על התלה שבתוכנו, לשלוט על ההי, לשלוט על החשק והרצון על ידי חזון, על ידי עבודה של מדיטציה ותפילה, ובעיקר השנה שלא צריך להיות נביא גדול, זה אני אמרתי לפני ראש השנה, תשפ"ד, שהשנה הזאת הולכת להיות שנה מאוד קשה, עם הרבה מלחמות וקושי וקריסה של הרבה דברים שאנחנו מכירים, וזה רק עברה חצי שנה, וזה עוד לא נגמר, זה רק תחילתו של התהליך. ולכן העבודה שלנו בפסח הזה, עד הפסח קודם כל, כל העניין של ניקיון, של החמץ, זה סיפור של לסלק את היצר, לסלק את כל השליליות, לסלק את כל מה שתופח, לסלק את כל הכוח של הרצונות, של הגאווה והתאוות וכן הלאה, וזה מגיע לשיא בליל הסדר, שבאותו לילה, זה הלילה שבו נחתמים כל התסריטים של המלחמות של השנה הבאה. ככל שאנחנו נעשה את הסדר בשמחה ובאהבה ובשליטה, וזה על ידי אכילת המצה. למה המצה? אם האות ה' מסמלת את הרצון, גם לחם דגנים מסמל את הרצון לקבל, ולכן כמו הרצון לקבל, רק הדגנים שתופחים, שזה חיטה ושעורה, אלה שיש להם גלוטן, מה הסיפור שלהם? שמסמלים את המילוי ואת ההישגיות. איך אדם מרוויח את לחמו. וזה התפיחה של הגאווה והאגו, של הרצונות, של התאוות. ולכן התרופה ליצר הרע, אומר הזוהר, זה המצה. זה החיסון. אנחנו לוקחים את הבצק, ולא נותנים לו לטפוח. מכים בו מכות רצח, מי שהיה במתחרושת למצות, וזורקים אותו לתוך התנור, והוא נאפה לפני שהוא הספיק לטפוח. עכשיו המצה הזאת, שהיא בעצם מסמלת את הרי, את הרצון לקבל, כשאני אוכל את המצה, אני בעצם אוכל את אותה תרופה, מכניס אותה לתוכי, כדי להתגבר על היצר. ואת זה אני עושה גם כשאני אוכל את המרור. שמרור בגימטריה זה מוות, ומרור נשלט על ידי כוכב מאדים, מבחינה אסטרולוגית, בספרים העתיקים. וזה שאני לועס את המרור וממתיק אותו. וכל העניין הזה שאנחנו לוקחים את הקרפס, שזה דינים, וטובלים במי מלח, שזה חסדים. ואת המרון אנחנו דובלים בחרוצת שזה המתקה גם כן של הדינים. כל הסיפור של הפסח, ליל הסדר, זה להתגבר על הדינים, וצריכים לעשות את זה בהרבה תפילה והרבה בקשה, מכיוון שהשנה במיוחד אנחנו רואים לאן העולם הולך, וזה לא הולך למקום טוב, ואנחנו צריכים לעשות עבודה, כי העבודה שאנחנו נעשה בפסח הקרוב, תשפיע על כל השנה הבאה, שבעזרת השם נצליח להגיע לשנה שיש בה יותר שלום, יותר הרמוניה, יותר אחדות, שזה תמיד יוצא מתוך החירות הפנימית של האדם להיות בשמחה ובאמונה. ומה שאנחנו רואים היום בעולם, את השליטה של השנאה והרצח ותאוות הרצח, ואומות נלחמות באומות, והשקר והאנטישמיות, ממש מזכיר את שנות ה-30, כאילו אין יותר בושה, אין יותר בושה לשקר, אין יותר בושה לסנוע, אין יותר בושה
לרצוח ולרצות ברצח ובכל כל הדברים הנוראים האלה, וכל זה יצא לאור השמש, ופשוט כל העולם גועש, וליל הסדר זה הזמן פשוט לכבוש את הכעס הזה ואת הדין הזה, על ידי כל הפעולה של קריאת ההגדה, פסח, פשסח. מביא חיים לעולם הגדה על ידי האמירה של הפה. גם הפה מסביר לנו בני יששכר, שניסן בגימטריה פעמיים פה. והנה במצרים מה שהיה בגלות בבחינת נעלמתי דומיה. והנה נפתח הפה בסוד פסח. האמירה של הפה לומר תמיד חיובי, לא לשון רע. לומר אך ורק חיובי על כל מה שקורה. שעל ידי זה, בעיקר בחודש הזה, הנה מוכן החודש גם לעתיד, במהרה בימינו. ולילה הזה להשם שימורים לכל בני ישראל לדורותם. וכדי שנראה בחודש הזה גם יהיה פתחון פה, ושפכתי רוחי על כל בשר, וניבאו בניכם ובנותיכם, שתיפול עלינו רוח של קדושה בחודש הזה, על שם הפסיכה והדילוג. כלומר שזה פוסח על כל העבירות ועל כל הדינים, ונוכל להישפך על כולנו, וניבאו בניכם ובנותיכם, כי זמן צאתנו בארץ מצרים. פתיחת הפה לעתיד במהרה בימינו, זה שאמר בספר יצירה, המליך עוד ה' בשיחה הצבו, וכו' וכו' ניסן בשנה, כמו שנכתב להם. אז שיהיה לנו שנה הרבה יותר טובה, ושנעשה כל אחד מאיתנו את העבודה שלו. בהצלחה לכולם. תודה רבה. תודה רבה, חודש טוב. חודש טוב, הרב. תודה רבה. תודה רבה.